הייתה כאן אורחת לא מזמן, אורחת אמריקנית מכובדת, צהל ג'סיקה פארקר, והתארחה אצל האורחת שלנו, דוריס חיפאווי. חיפאווי. שלום לך, גבירתי. היי. איך היא הגיעה אלייך, ואיך את הגעת אליה? האמת, אני מערכת קבוצות ביפו, בשכונת אג'מי, יותר מ-10 שנים, ובדרך לא דרך, הגיע אליי איזה מדריך מקסים, קוראים לו יונתן וייס, התלהב מאוד מהפעילות שלי, ואמר לי, נגיד לך סוד. אמרתי, מה הסוד? אז אמר לי, ביוני תגיע אלינו שחקנית, שרה ג'סיקה פארקר, ואני אעשה הכל שהיא תגיע אלייך. גדול. ואז הוא... משהו הפתיע חוקר. את אומרת בטח טוב, אז הוא אמר, אבל בטח זה לא יקרה. כן. האמנת שהיא תבוא אלייך? לא האמנתי. אז הוא אמר לי, תקשיב, אנחנו צריכים לבדוק את העניין, כי יש אופציה או ניקח אותה לאחד המוסדות בתל אביב, או נביא אותה אלייך. אני אעשה הכל שתבוא אלייך. ואכן זה קרה, היא הגיעה אליי, אני לא האמנתי, עד שראית אותה בתוך הבית שלי, וזה מה שקרה. ואת מארחת אנשים זרים הרבה, או שזה לא קורה לך? אנחנו מייצרים קפה ערבי ביפו משנת, אנחנו נמצאים ביפו משנת 1888, ויותר מ-60 שאנחנו מייצרים קפה ערבי, אנחנו נקראים אנטון קופי, קפה אנטון, ואחרי סרט אג'מי, נהייתה נהירה לכיוון. טוב, ואז באה שרה ג'סיקה פארקר. נהירה נהירה, אבל זאת שרה ג'סיקה פארקר. מה היא אומרת לך? אז בקיצר היא באה אליי, אני לא האמנתי, עד שראיתי אותה בתוך הבית שלי, והילדים שלי היו בבית, המשפחה שלי, היינו כמעט כ-11, 12 אנשים בתוך הבית, התיישבה, התלהבה מאוד. ישבה ממש איתכם במשפחה. ממש, שאלה את הילדים שאלות, וממש התעניינה. תגיד, ראית סקס ועירה גדולה? ראית סרטים שלה? ידעת איזה סלר גודל שלך? בטח, בטח, אבל תקשיבי, היא הייתה בבית, אני עדיין לא האמנתי, אחרי יומיים אני... הבנתי מה קרה בתוך הבית. מה היה שם? ספרי לנו, תני לנו, כאילו, ביי, ביי, ומה? היא באה לבית, התארחה, ישבה, שמתי לה מוזיקה אינטרומרי. אוקיי. הייתה אווירה מדהימה בבית, כפי שאתם תראו ככה בסרטונים, עשיתי לה ארוחה וצלחות מדהים מדהים. אני רואה את התמונות, זה יפה, על מה מדברים? אנחנו עשינו אוכל ערבי, ביקשה ערבי, עשינו עמדת עלי גפן, היא גלגלה עלי גפן. היא גלגלה בעצמך? ממש, ישבנו בגלגלה, התלהבה מאוד, ואחרי השיחה, כמובן, התחלנו לדבר על יפו. אני מספרת סיפורים על יפו, סיפורים מאוד ידידותיים, לא היסטוריה, אני לא מוסמכת, והיא מאוד התלהבה, צמה נשית, יפו, דו-קיום, מקומות ביפו, סיפרנו המון סיפורים. אחרי הארוחה ומה שעשינו, יצאתי בבן שלה, וסיירנו בתוך השכונה, סיפרנו על השכונה שהיא יפו נראתה בעבר ובהווה, נכנסה לאנטון קופי, התלהבה מאוד מהחנות האותנטית, ומשם יצאנו למרכז. רגע, עכשיו אני צריך לבוא גם. עכשיו סיכרן גם אותי. אמרת מרכז פרס לשלום ושלו, והסיפורים הידידותיים, היא לא התרגשה מהמצב הביטחוני נגיד, שאלה שאלות קשות מידע? האמת היא לא שאלה, היא יותר התעניינה בחיים האמיתיים, איך אתם חיים, האוכל, שאלה, איזה תבלינים, איך עשית, איך הכנת, ממש... הכנת לה צנצנת תבלינים לדרך? הכנתי לה, נתתי לה קפה, 3 שקיות קפה, אבל היא שאלה, מה זה פלפל אנגלי, ומה זה בהר, וזה, היא שאלה, היא ממש הייתה מקסימה, היא והחברה שלה. אגב, והסוכן שלה הגיע. יפה, יפה. מה הכי אהבה? איזה אוכל הכי אהבה? האמת, עשיתי עלי גפן. עלי גפן זה טעים. מדהימים, אתם יכולים לראות את זה, הפכתי את זה כמו עוגה, התלהבה ברמות קשות, ועשיתי לה סוניה, ועשיתי לה קישואים, אוכל ערבי. קיצור, עושה רושם שהתלהבה, אני חושב שזה... מאוד התלהבה, מאוד, מאוד התעניינה. לייט מוטיב פה. והכל, והכל. בא להתלהב. ממש היה כיף להריח אותה, ואני כל כך מודה, קודם כל, ליונתן וייס המדריך, ולסוכן נסיעות שהביא אותה, Outstanding Traveling. את מקסימה שנותנת קרדיט לכולם, זה כל כך יפה בעיניי. בזכותם, נתנו לי את הפריבילגיה לשבת עם שרה ג'סיקה פארקר בתוך הבית שלי, תודה לכם. עכשיו אני צריך לבוא לקפה אנטוני, עשיתי גם אני פרסומת. אהלן וסהלן, רחוב קדם, 73, יפו. יאללה. תודה לכם.